חקר מערות של האוניברסיטה העברית מלווים את מערת המלח הזאת במשך כמה עשרות שנים, ולאחרונה הסתיים המיפוי שלה באמצעים טכנולוגיים מפורטים. נוצר קשר עם מועדון המערנות הבולגרי סופיה ספלוקלה, במושת מועדון המערנות טוני בלייקובה. סך הכל השתתפו במיפוי הזה שוחרי המערות הישראלי, המרכז לחקר מערות, מועדון סרמה ומערנים מתשע מדינות. ברר שאורך המערה מעל 10 קילומטר, והיא מערת המלח הארוכה בעולם. המערה בוודאות יותר גדולה ממה שאנחנו יודעים כרגע. אנחנו לא יודעים בכמה יותר גדולה. יש לנו אולי פנטזיות בתחום הזה, אבל אנחנו יודעים שהמספר הנוכחי הוא בהחלט לא המספר הסופי.